סומך על אבישי סלונים שיצליח לייצר פרמטר סטטיסטיקה. כל יום אתה לומד משהו חדש בכדורסל, שי, אתה יודע את בראון עם השלשה, בפנים של בר. ג'קובן בראון, שלשה רביעית כבר של הפועל ירושלים ברבע הראשון. זאת הדרך להשחיל את החפץ העגול הזה בטבעת. בראון. נותן את זה לאריאל, פנוי ומדייק. עכשיו כהן סבא. תומס מתגלגל פנימה, זה יוצא החוצה לבראון, עובר על רגל אחת, בקלאס. עורק אומר, תדברו, תדברו איתי, תגידו לי מה עושים. הנה בראון, מול בנקס, ארבע שניות, בראון עם הקרוס אובר, על בנקס, יעקובן בראון, נולד בשביל השניות הללו. נראה שגם באר שבע תלך הרכב אולי יותר נמוך עם עמית זיס. כי כרגע גריפין שומר על אדם אריאל. אוקיי. איזה כדור גדול של בראון עולה, יעקובן בראון, סל ועבירה. בראימו מפעיל כמו פוינט גארד. היתר, מאחר שהצבע סתום ואין ריווח מספיק טוב בהתקפה, אז עכשיו כשאדם אריאל ובלט נמצאים בפינות, ועוד שני שחקנים מעורבים בקו העונשין, יש מקום... מחזיר לקריימר. זיס נצמד. בראון, בוא נראה עכשיו מול ווריק מה הוא עושה. הוא עושה את זה. זה בגלל הרגל. הנה בלט ברמה ההגנתית. חוטף, עוד עיבוד כדור של בר שבע. מוריד את זה לבראון, מחזיר לו מאחורי הגב. זה אסיס שאי אפשר להרוס. אי אפשר להרוס. כאן היא גם לבנקס, ללא צל של ספק, אז אם נראה היה שהמטוטלת נעה לכיוונו של החדש, היום בנקס מייצר עוד מחשבות. יעקובן בראון, שלשה מהירה, בפנים של ווריק. אתה תרגל את האנגלית שלך.